שלום חברים, הפעם נדבר על סוגי מאמץ של שריר. אוקיי? מתי השריר מתאמץ, איך הוא מתאמץ, למה הוא מתאמץ, וניכנס לעומק. אז כמו שאנחנו רואים כאן, בן אדם לצורך העניין מכווץ את השריר שלו, מנסה כנראה להרים משהו. אז בעצם מתי השריר מתאמץ? אם אנחנו נחשוב בהיגיון, כאשר אנחנו מרימים משקל מהרצפה, מתי אנחנו מתאמצים? אנחנו מתאמצים יותר כאשר אנחנו מרימים אותו? מאשר כאשר אנחנו מורידים אותו, נכון? אם עכשיו אומרים לך, תרים משהו מהרצפה, אתה מתאמץ. תוריד אותו לרצפה, יחסית אתה פחות מתאמץ, נכון? עכשיו, אז לכאורה מה שאפשר לחשוב זה, שברגע ששריר מתכווץ כדי להרים משהו, לצורך העניין הוא מתאמץ. ואם אנחנו מורידים את המשקל לרצפה, אז השריר נמתח לצורך העניין, ואז הוא לא מתאמץ. אבל זאת לא כל האמת. בעיקרון, שריר... מתאמץ מכמה סיבות. קודם כל, מתי השריר מתאמץ באופן כללי? השריר מתאמץ כאשר הוא מתכווץ, אוקיי? שריר מתכווץ, הוא מתקצר, הוא מתכווץ, נהיה יותר דחוס, כמו גומייה שהיא עכשיו מתוחה, גומייה עכשיו מתוחה, עכשיו הגומייה יותר מכווצת, יותר קצרה. השריר מתאמץ כאשר הוא מתכווץ, אבל, ומתי השריר צריך להתכווץ? השריר מתכווץ כאשר יש התנגדות של משקל, כאן אנחנו רואים משקולת. המשקולת כמובן, אם לא יהיה שריר ביד, המשקולת מה שיקרה לה היא, תשמוט את היד כלפי מטה. זאת אומרת, אם לבן אדם הזה שבתמונה לא היה את השריר הזה של עד הקדמית, והוא היה מחזיק משקל, המשקל היה מפיל את היד כלפי מטה. ולא רק זה, אלא שבאמת גם בלי המשקל היד שלה הייתה נופלת כלפי מטה, כי יש כבר את המשקל של האמה עצמה, אוקיי? זאת אומרת, גם בלי המשקולת הזאת, יש את המשקל של החלק הזה של הגוף שהוא עצמו היה גורם ליד ליפול כלפי מטה. עכשיו בואו נחזור לבחור הזה. אז בואו נראה מה אנחנו מבינים. כאשר המשקולת נמצאת כאן למטה והוא רוצה להרים אותה כלפי מעלה, בעצם הוא צריך לכווץ את השריר הזה. אז השריר הזה מתאמץ, הוא מתכווץ, הוא מושך את המשקל, נכון? אבל... מה קורה כאן לדוגמה? כאן הבן אדם מנסה להוריד את המשקל, הוא, יש לו משקל והוא מנסה להוריד אותו כלפי מטה. האם השריר יתאמץ כאן או לא יתאמץ כאן? אז התשובה היא כזאת, גם כאן כאשר הבן אדם לוקח את השריר המקווץ ומותח אותו ומעריך אותו, דהיינו הוא לוקח נגיד את המשקל מכאן ומעביר אותו לכאן כלפי מטה, עדיין השריר הזה מתאמץ. איזה סוג מאמץ השריר הזה מתאמץ? השריר הזה מתאמץ לבלום, זה סוג של קיבוץ בלימה. מה זאת אומרת קיבוץ בלימה? כאן השריר מתכווץ כדי להרים את המשקל. כאן השריר מתכווץ, אמנם הוא נהיה יותר ארוך, אבל תוך כדי שהוא נהיה ארוך, הוא, מת... הוא עדיין שומר על סוג של קיבוץ כדי לגרום לזה שהיד לא תיפול למטה בבום. תסתכלו, היד עכשיו מתכווצת. השריר מתכווץ, ועכשיו השריר לאט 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 בן אדם הוריד את היד. עכשיו, מה היה קורה אם השריר היה מתכווץ כאן ולא מתכווץ כאן? זאת אומרת, מה היה קורה אם השריר היה מתכווץ כאשר בן אדם בא לבצע פעולה של כפיפה וכאשר בן אדם היה מנסה לבצע פעולה של פשיטה, אז השריר לא היה מתכווץ בכלל בפעולה של הפשיטה. מה שהיה קורה שבשנייה שהבן אדם היה, מהמוח מה שלו, מעביר פקודה ליד אל תתכווצי, אני רוצה להוריד את המשקל כלפי מטה, אוטומטית המשקל בום היד הייתה נופלת למטה. עכשיו, בפועל היד לא נופלת בבום למטה. היד, המשקל יורד כלפי מטה, היד יורדת כלפי מטה, אבל זה קורה בצורה שהיא נבלמת, היא נבלמת על ידי השריר הזה. זאת אומרת שלמרות שהשריר הזה התארך, למרות שהוא נהיה ממצב של מכווץ, הפך להיות מצב של... יותר ארוך ויותר מתוח, עדיין גם כאשר הוא נמתח כאן, עדיין הוא מתאמץ לבלום את המשקל. המשקל היה כאן, למעלה, המשקל, כוח המשיכה רוצה למשוך את המשקל כלפי מטה, המשקולת עכשיו נמצאת כאן, אבל בדרך עדיין הוא, המשקל לא ירד בבת אחת, המשקל ירד לכאן, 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 לכאן עד שהמשקל הגיע לכאן. איך זה קרה? באמצעות בלימה הדרגתית. של השריר את המשקל תוך כדי שהוא נמתח. זאת אומרת שגם כאשר השריר נמתח זה כמו נגיד בן אדם שמבצע בלימה בכביש אבל הוא בולם בצורה הדרגתית. זאת אומרת תוך כדי שבלמת עדיין התקדמת, אתה לא בלמת בבום ועצרת במקום, אתה בלמת אבל תוך כדי שבלמת עדיין התקדמת, יש לך את המרחק בלימה שלך. כאן זה טיפה לא בדיוק אותו דבר, הרעיון הוא הרעיון הוא שבעצם השריר צריך להתכווץ גם תוך כדי שהוא מתארך. זאת אומרת, עובדתית השריר הזה התארך, נהיה יותר ארוך, יותר מתוח, השריר היה מכווץ, עכשיו השריר מתארך. אבל עדיין השריר התאמץ לבלום את המשקל שלא ייפול בבת אחת. מה היה קורה עוד פעם לא היה... אם השריר הזה לא היה מתאמץ בבלימה? מה שגם יכול לקרות שכאן המפרק היה יוצא מהמקום, המפרק היה חוטף מכה, בום, יוצא החוצה. המשקל הזה היה גורם למפרק הזה להישבר או לנזק או למה שלא יהיה, אוקיי? גם על זה נדבר יותר בהמשך. והרעיון הוא שבעצם השריר יכול להתכוות, יכול להתאמץ גם בקיבוץ, וגם יכול להתאמץ ב, גם בהתארכות. עכשיו, יש לנו עוד סוג נוסף של מאמץ של שריר שזה נקרא מאמץ סטטי. מה זה אומר מאמץ סטטי? אם אנחנו אומרים לבן אדם תחזיק את המשקל ואל תזוז, אל תזיז את המרפק שלך, אל, ת, אל תעשה פה שום שינוי במפרק של המרפק, מה שקורה שהשריר עדיין מתאמץ. מה הוא מתאמץ? הוא מתאמץ לשמור על האורך שלו, כי המשקל רוצה לגרום ליד להישמט כלפי מטה, לבצע סוג של פשיטה במרפק, אבל הבן אדם צריך לכווץ את השריר שלו. ולשמור עליו באורך קבוע כדי שהיד תישאר במצב באורך קבוע. כמו לדוגמה, נגיד אנשים שעושים את התרגיל פלנק בחדר כושר, הם עושים תרגיל שהשריר מתאמץ למרות שאתה לא זז בתרגיל. אתה לא זז בכלל ועדיין אתה מתאמץ, גם על זה נסביר בהמשך. זה נקרא מאמץ איזומטרי, מאמץ סטטי. יש לנו מאמץ דינמי לצורך העניין, מאמץ של קיבוץ, מאמץ של בלימה ומאמץ סטטי. ברגע שהמשקל... מנסה למשוך אותך לאיפשהו, אתה צריך להתאמץ. בקיצור, מה הבנו? הבנו ששריר מתאמץ כאשר יש התנגדות של משקל. המשקל מנסה למשוך את היד לכאן, אבל השריר מושך את היד לכאן, כלפי מעלה. עוד פעם, המשקל הזה, המשקולת רוצה להוריד את היד כלפי מטה, השריר מושך את היד כלפי מעלה. את המפרק, הוא מכווץ אותו, מרים אותו כלפי מעלה. אותו דבר גם כאן, המשקל הזה, המשקולת, הייתה רוצה לגרום ליד ליפול למטה בבום. השריר הזה אומנם הוא מאפשר, אומנם הוא מאפשר למשקל לרדת למטה, אבל הוא עושה את זה בצורה הדרגתית, כי אלמלא השריר הזה היה מתאמץ להתכווץ ולהתקצר תוך כדי שהוא מתארך ונמתח, אז היד הייתה נופלת בבום. אותו דבר גם כאן, המשקל ינסה למשוך אותנו כלפי מטה, ובעצם השריר הזה יתכווץ, אומנם הוא... הוא לא יתכווץ יותר מדי, הוא לא יתכווץ פחות מדי, אבל הוא ישמור על כיווץ מסוים, באורך מסוים, כדי לאפשר, לאפשר ל... ליד, למפרק, להיות מקובע בזווית מסוימת. אוקיי, אז בקיצור, יש לנו מאמצים שונים של שריר, ואנחנו מתאמצים. כשבן אדם מרים שולחן, הוא מתאמץ, אבל גם כאשר אתה מוריד את השולחן, אתה אמור... עם דגש על המילה אמור, אתה אמור להתאמץ, כי אמור להיות מאמץ, ובכל מקרה יש מאמץ. אם אתה מרים משהו מהרצפה, ואתה עוזב אותו והוא נופל, אתה לא מתאמץ. אבל בהנחה שאתה מניח אותו חזרה, נגיד הרמת משהו על הרצפה, ואתה מניח אותו חזרה על הרצפה, הרמת כוס מהשולחן, אתה מניח אותה על השולחן. אוקיי, הרמת את השולחן מהרצפה, אתה מוריד את השולחן חזרה על הרצפה. אתה לא זורק אותו על הרצפה, אתה מניח אותו על הרצפה, ברגע שאתה מניח אותו על הרצפה, אתה מתאמץ, השריר עצמו מתאמץ להניח, זאת אומרת הוא מתאמץ שלא, שלא יהיה בעוד מפרקים ועוד כל מיני סיפורים. הוא מתאמץ לבלום את התנועה של, המש... של המשקל, מת... מתאמץ לבלום את התנועה של המפרק, וגם כאשר אתה לוקח שולחן, מרים אותו מהרצפה ומחזיק אותו. לקחת חפץ, הרמת אותו והחזקת אותו, סתם החזקת אותו ביד שלך. בצורה הזאת... גם כאן בעצם אתה מתאמץ, אמנם מאמץ סטטי, מאמץ קבוע, כי האורך של השריר נשאר קבוע, אין לנו תנועה, כאן אנחנו רואים סוג של תנועה, השריר מתאמץ, אוקיי? בתנועה, אבל בהנחה שאתה מחזיק את השריר באורך קבוע, גם כאן השריר מתאמץ, רק שזה מאמץ להישאר קבוע. בקיצור, כשאנחנו מבצעים תנועה, צריך לשים לב, השריר יתאמץ, לא יתאמץ, כן יתאמץ, מה יתאמץ, ונמשיך. בהמשך להעמיק עוד יותר.